אבלין בתואר, נשואים, פלוס... שלושה. פלוס שלושה. הפרויקט של לני קם בעקבות הסיפור האישי שלנו, שאיבדנו בעצם את, את לני, את הבן הבכור שלנו, עם מחלה נורא נורא קשה. ואמרנו, אוקיי, מה אפשר לעשות מהמקרה הזה ולנסות להפיק מזה משהו חיובי? ומזה בעצם נולד הפרויקט. שלום! יש לנו כמה מוגנים בשנה, סביב היום הולדת או הפטירה של הבן שלנו, ותמיד שם חייב להיות איזשהו אירוע. עשינו אירוע התנדבות באיכילוב, זה היה ביום הולדת של לני. אבלין פשוט נדבקה למנהלת שם ואמרה לה, אוקיי, מה צריך לעשות פה? מבחינתי זה הגשמת חלום. גם מבחינתי. נורא מתרגשת. הדבר הראשון שהיא פשוט זרקה זה שהייתה נורא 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 רוצה לעשות מצעים לילדים, לכל המיטות בבית חולים. נורא הבנו את, באמת הצורך הזה לעשות את זה. היצירתיות הזאת, הצבעוניות הזאת, הדמויות האלה, וגם לני. אנשים שואלים אותי, איזה לני? זה נורא נורא ריגש אותי. כי אני חושבת שזה אולי הרבה הורים שאיבדו ילדים יכולים להזדהות, זה שאתה נורא נורא זקוק להמשכיות ולהנצחה. למשרד הבריאות יש תנאים מאוד קשים לקבלת תרומה כזאת או אחרת, והצלחנו, ואני אומרת לכם תודה, ממש תודה. אני אומרת לך תודה. בשם הילדים, בשם הצוות ובשמי, הגשמת לי חלום, אין מה להגיד. תודה. אנחנו מאוד לא מתביישים לדבר על זה, זאת אומרת, זה מה שאנחנו מאוד גאים בו, אנחנו... מאושרים על כל, גם על כל רגע שהיה לנו איתו וגם על כל רגע אחריו, כי הוא השאיר מורשת נורא נורא טובה של באמת עשייה ושל התנדבות ועשייה טוב למען הזולת, ואנחנו ממשיכים את זה. מאוד משמח אותי שאנשים מתעניינים, לא כי הם מתעניינים, לא חייב, כאילו, לא, זה משמח אותי מהמקום שבאמת הצלחנו. אנחנו מתחילים להתבלבל, מדברים עליו. פתאום ככה שאתה מגיע ורואה את השמיכות האלה, ואתה רואה ילדים מתקרבלים איתם, ונורא כיף, זה נורא, לא יודע, אין לי מילה. מאוד ממלא, מאוד. כל חדר, אשכרה, השמיכות נמצאות. זה כאילו עד עכשיו אני לא מצליחה להבין את זה. זה משהו שאשכרה נגע בכל אחד. לצאת ולתת, אפילו במשהו מאוד מאוד קטן, בלהעביר את הכביש מישהו ולתרום שקל לאיזה נזקק. ובאמת זה יכול לשנות פלאים ולעשות ממש ממש טוב. אנחנו כמעט 5 שנים אחרי הפטירה של לני, וזה כאילו לחזור לפה עם, עם פרויקט כזה יפה, ועם חיבור באמת גם לצוות וגם לאנשים באותו מקום שגם היינו מאושפזים. שליוו אותנו פה. כן, זה עושה טוב. אני מרגישה שזה משהו טוב שמתחיל כאן ולגמרי ממשיך הלאה. נתינה קטנה מובילה לשינוי גדול. מפעל הפיס. דברים טובים מתחילים כאן.